רבנו אומר שעיקר התשובה של הדורות האחרונים זה על ידי ישמע בזיונו אדום וישתוק. אנחנו רואים בספרים של הראשונים והאחרונים, ספרים קדמוניים, לפני 400, 500 ויותר שנים, שדיברו על תיקונים, על סיגופים, תעניות, קבלות, שהאדם הוא יעשה והתכפר לו כל הבנותיו. כשרבנו אמר, עיקר התשובה שלנו היום זה ישמע בזיונו אדום וישתוק, רבנו אמר את זה מתוך ראייה והתבוננות מאוד מאוד עמוקה. בדורות שלנו קשה לנו מאוד מאוד לקבל על עצמנו עבודות גדולות של תעניות וסיגופים. אנחנו בקושי מחזיקים מעמד גם בלי זה. כל שכן אדם מקבל על עצמו, אדם לא יוכל להחזיק מעמד. אין לנו את כוחות הנפש. לכן רבנו גילה, נכון שאנחנו לא יכולים לעשות עבודות גדולות, אבל לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו רואים שלפעמים מבזים אותנו, מצמצמים אותנו, מדברים איתנו שלא כראוי, לא לחשוב על הנקודה הזאת הוא לא צודק. זה נכון שהרבה פעמים זה שדיבר אליי בצורה כזאת הוא לא צודק. לחשוב, אנחנו צריכים להתעורר ולהתחזק בנקודה אחרת. השם אמר לו כלל. הדיבורים האלה, גם אם אותו אחד שאמר הוא לא צודק, אבל השם כן צודק. השם צודק במה שהוא אומר. וכשאנחנו זוכרים ללכת בדרך הזאת, זה עבודה של כל החיים, זה עבודה קשה מאוד של כל החיים, זה לראות ולהבין ולהתבונן ולעבוד על זה, שכל מה שעובר עליי צמצום והסתרה ושמבזים אותי, זה הכל לטובתי הנצחית, זה הכל בשביל התיקון שלי. אומר רבנו, על ידי שאדם מקבל את ההסתרה ואת הביזיונות באהבה, מתכפרים לו אין ספור עבירות. ובאמת, אם היינו רואים מה נעשה בזה, היינו כל היום רק רוקדים, מתפללים, מבקשים שיהיה לנו ביזיונות. ואחרי כל ביזיונות היינו רוקדים 3 שעות. אבל אנחנו לא רואים את זה, לכן אנחנו צריכים להתחזק בעבודה הזאת של הדעת. אדם, על ידי ביזיון, מוכלים לאדם על הכל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.